שלום, זו מכונת קפה משוכללת, טוחנת וכולי, אוטומטית, מדגם מירה 202. יש עוד דגם אחד מעליה, מירה 203, אבל שתיהן פחות או יותר אותו דבר. אני רכשתי את המכונה הזאת וקיללתי את הרגע. בואו נראה פחות או יותר למה. אז ככה, בואו נראה איך מכינים פה כוס קפה. אני מדליק את המכונה. עכשיו, המכונה עובדת עם עצמה, מכינה, מסתנכרנת וכולי. בינתיים אני אביא חלב. טוב, היא עדיין עובדת, כמו שאתם שמים לב. הפעם זה חימום התחלתי, אוקיי? מתחממת. לוקח לה קצת זמן, זה מה שנקרא הכנת קפה ברגע. עכשיו מתחילה שטיפת מערכת הקפה. לא משנה אם הכנתם קפה לפני כן, לא הכנתם קפה לפני כן, סתם הדלקתם בטעות, לא משנה. היא בכל מקרה שוטפת את מערכת הקפה, וברגע שהיא מסיימת, תן לה לסיים, היא עדיין ממוקדת במערכת הקפה. עוד צליל ועוד משהו ועוד משהו. היא שואלת אותי האם לנקות את מכל החלב. אני לא רוצה לנקות את מכל החלב, אז אני עונה לה לא. ואז אני יכול להתחיל את הכנת הקפה. אז אני לוחץ על, רגע, לפני שאני לוחץ על, אני מוציא את צינור החלב. זה צינור החלב לא אורגינלי, הצינור שלהם בא באורך של כ10 סנטימטר עם מכל, שצריך לשטוף אותו כל פעם אחרי שימוש, פחות נוח, אז התאמתי לזה צינור יותר ארוך שאפשר לשאוב ישירות מהקרטון. אגב, הדגם המתקדם יותר שלהם, כל ההבדל בין 202 לבין הדגם המתקדם יותר 203 זה הצינורית. ב-203 יש צינורית ארוכה. אוקיי, אז בואו נבחר לנו מה אנחנו רוצים לעשות. אני שם כאן כוס לקפה ולוחץ על קפוצ'ינו. קפה נטחן, ומגיע עוד פעם שלב חימום. והמכונה מתחממת. החלב עומד לצאת. אני שם בינתיים את הממתיק של לחסוך זמן. עכשיו הקפה. ניתן אגב, כמו בכל המכונות האוטומטיות, לכוון כמויות, אבל למשל לא ניתן לשלוט בטמפרטורת החלב, אבל לא חשוב, כרגע. סיים את הקפה, יפה, הוא מודיע לי, מצפצף, נחמד. עכשיו צריך לשטוף קודם כל את אזור הקפה. אז בואו נשטוף את אזור הקפה. איך שוטפים את אזור הקפה? פשוט מכבים את המכונה. עכשיו היא אומרת שטיפה.
איזה יופי. כמעט סיימנו את השטיפה. עדיין לא ממש, אבל כמעט. אני רוצה גם כמובן שטיפה של אזור החלב, אז המכונה לא עוברת מיד לשטיפת אזור החלב, אלא היא מבקשת שנוציא את מכל החלב, נשים במקום החלב מים, ונשטוף את הצינורית ואת המערכת הזו. אז כמובן שבגלל שאני כבר לא משתמש במכל, אז אני הפעם אשים את זה בתוך כוס מים, וכדי להשאיר את העודפים בתמונה, אני שם את הכוס כאן, והכל יישאר במשפחה. אוקיי. עכשיו, כדי שהוא יתחיל לשטוף את מערכת החלב, אני לוחץ. אוקיי. יפה. הוא שוטף את מערכת החלב, את הצינורית. נפלא. עדיין ליקוי. וברוך השם, הסתיימה הכנת כוס קפה. כמה זמן אתם שואלים? 7 דקות ו4 שניות. נהדר, לא? צ'יק צ'ק, לחיצה אחת וכוס קפה, אני חושב, זה מה שהם מפרסמים. אז אני כמובן מחזיר את המכונה.